תלמידי מכינות למיניהם, קדם מכינות, מכינות קדם אקדמיות. שואלים אותי הרבה פעם, אתה יכול לעזור לי, אתה יכול לעזור לנו, אתה יכול לבנות פה קורסים לדברים כאלה? כן, אני אשמח לעשות את זה. רק שזה הדדי. אני לא מקבל את ההדדיות מכם. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. בשבילי שמישהו כותב לי, אני חייל משוחרר, אני... לא נעים, תמיד אני אומר את זה בסוגריים, אבל יאללה, נו, בואו נאמר את זה. בשבילי חייל משוחרר, אני כחייל משוחרר, אני קברתי 5 חברים שלי בבית קברות, כשהייתי עד גיל 18 וחצי, 19. כשאתם אומרים לי חייל משוחרר, זה מרגש אותי. ולכן אני רוצה לעזור לכם, אבל יש בעיה, כשאני פותח קבוצה של חיילים משוחררים, אני רוצה לבנות מכינה במתמטיקה, רוצה לבנות מכינה בפיזיקה, רוצה לבנות מכינה בכל מיני דברים. אני יכול לעזור לכם, אתם לא מאמינים. אני יכול לעזור לכם במיקרו-כלכלה, במקרו-כלכלה, בתורת המחירים א', בתורת המחירים ב', בחקר ביצועים, בהמון קורסים אני יכול לעזור לכם. רק שהבעיה, וזה חורה לי, זה חורה לי, זה משהו שרכשתי מעבר, כשאני פותח קבוצות אקדמיות או קדם אקדמיות, אתם לא עוזרים אחד לשני. יש איזה מין תחושה שכאילו אתם עוינים אחד לשני, אתם חושבים שהמקום שלכם בא על חשבון האחר. כלומר, אם אני אעזור לחבר למישהו אחר בקבוצה, זה יבוא על חשבוני. תרדו מהקטע הזה. זה לא עובד, לא באקדמיה ולא בעסקים. אתה לא מרוויח כסף, אתה לא תפסיד כסף אם מישהו אחר מרוויח. זה שקר, זה אידיוטיות. אם אני אבנה קבוצה, ויש לי כבר קבוצה של מכינה קדם אקדמית בפיזיקה באריאל. אין שם שום פעילות, שום פעילות. אף אחד לא משתף אף אחד, אף אחד לא עוזר לאף אחד, אף אחד לא משתף קבצים, כלום, כלום, כלום. אם אני אגלה שאתם אנשים טהורים ונקיים שבאו לעזור אחד לשני, אני אעזור לכם, אני אעלה קורסים ואני... אעזור לכם בכל דרך אפשרית. אבל אם אתם בקבוצה, נכנסים לקבוצה, יש שם כמה מאות, אף אחד לא עוזר לשני, אף אחד לא עונה לשני, אני לא אעזור לכם. יד רוחצת יד, כמו שאמרו, מי שאמרו, אין לי מושג, מי אלה אמרו. יאללה, ביי חברים. בינתיים אתם תלמידי תיכון, תמשיכו לעזור אחד לשני, כמו שאני רואה אתכם. ואיך אומרים באיזה, לא יודע באיזה שפה, שפתיים ישקו, תעזרו אחד לשני ונמשיך ככה. מעבר לצבא, כשאתם משתחררים, כנראה יש איזה דפקה בצבא שגורמת לכם להיות עוינים אחד לשני. מעבר לזה, תלמידי מכינות, אם תתחילו לשפר את ההתנהגות שלכם ותתחילו לעזור אחד לשני, אני אצטרף בכל העוצמה. צ'או צ'או ולהתראות.